אני רוצה להגיד באמת תודה רבה לדוקטור איזבלה. היום נפל טיל ליד הבית, צמוד לבית החם של ניצולי שואה. דוקטור איזבלה עברה דייה, חיזקה אותו בנפשו. ופה מגלים את את החוזקה של האישה הזאת שבאה אלינו לעמותת ידה ולחבר, ולסייע לאנשים בשעה הכי קשה שלהם. אני מתנדבת פה כבר כ-20 שנה, והיום זה יום קריטי מאוד, כאשר חלק מהטיל נפל 5 מטר מהבית של ניצולי שואה. ואני נכנסתי בחדר וחדר, ולכל אחד נתתי עזרה, הסברתי איך להתנהג במצבי קריטים כאלה, והם כולם באוטוקול אמרו שבגלל שהשימן ויודית בנו בשבילהם חדר מעמד, הם הרגישו מוגנים. אבל עד שהגיעו לחדר, מהבום הזה נכנסו כולם לפניקה והיו מאוד במטף סוער. כרגע הם נרגעו ועשיתי עם כל אחד תרגילי נשומה והסברתי להם איך להתנהג, איך מהר להגיע לחדר מעמד ולהיות מוגנים.